חברים יקרים, אנחנו נמצאים בערב חג השביעי של פסח, היום האחרון המסכם של חג הפסח, יום בו קרא הקדוש ברוך הוא את הים לפני בניו, עשה לנו ניסים ונפלאות, גבורות נוראות. הניסים שהיו בים סוף הם היו הרבה יותר מהניסים שהיו במצרים, כמו שראינו באגדה, רבי עקיבא, רבי יוסי הגלילי, בליעזר, על הים לקור, במצרים לקור. 10, בים 50, השני אומר על הים במצרים לקו 10, על הים לקו 200, שלישי אומר בים במצרים 10, בים 250 הכל. אבל הצד השווה שביניהם שבים היו ניסים הרבה יותר גדולים ממה שהיה במצרים. ולכן אחים יקרים עלינו להודות. אמרנו בליל הסדר, אילו הוציאנו ממצרים ולא קרא לנו את הים דיינו, אילו קרא לנו את הים ולא העבירנו בתוכו בחרבה דיינו. דיינו, הים מעביר אותנו בתוך הבוץ. דיינו, גם מספיק לנו. פרענו בתוכו בחרבה ולא שיקע צרינו בתוכו דיינו. הנה, הוא הביאנו לפני הר סיני ולא נתן לנו את התורה דיינו. הכל דיינו, הכל די, די. תודה רבה. מספיק! אבל באמת השאלה נשאלת, אחים יקרים, למה? אם היה מביא אותו לפני הר סיני ונותן לו את התורה, מה דיינו? מה שווה להגיע להר סיני ולא לקבל תורה? כמו אחד אומר לך, טוב שהבאת אותי לאולם, גם אם לא הייתי נותן לי לאכול, מה תעשה באולם אם לא תוכל? הבאת לי קלה, אבל לא נתת להתחתן איתה, מה זה דיינו? אלה אחים יקרים, אנחנו אומרים ספירת העומר, היום יום אחד לעומר, יום שני ימים, כן על זה הדרך. השאלה נשאלת ידועה, למה מברכים באמת על ספירת העומר היום יום אחד? הרי בדרך כלל שרוצים לספור להגיע למעמד מסוים, אדם הולך להתחתן, עומר נשאר לי עוד 30 יום, עוד 29 יום, עוד 28 יום. היה צריך לברך ביום הראשון, היום 49, מחר 48, ככה. למה סופרים כל יום יום אחד? הרי זה טבלת ייאוש, לא? אלא לא, אחים יקרים. זו לא טבלת ייאוש. עצם זה שהביאנו לפני הר סיני, זו מתנה, כי עצם ההגעה להר סיני זה כבר תיאר אותנו. עם ישראל שהגיעו להר סיני כבר ירדו ממתת שערי תומה. גם כן אותו דבר בספירת העומר שאנחנו סופרים, זה לא טבלת ייאוש. אלא כל יום אנחנו סופרים את היום הזה, כי ביום הזה יצאנו משער אחד של תומה לשער אחד של קדושה. בימים האלה אנחנו נתארים, הולכים ועולים. לכן צריכים לדעת שבשביעי של פסח, בכלל בחג הזה, בכלל בימים האלו של ספירת העומר, של ימים גדולים ועצומים, אלמלא נפטרו בתלמידי רבי עקיבא, אומר הרמב"ן, זה ימים גדולים כמו חול המועד קדושתם. ולכן צריכים לדעת שאנחנו צריכים לנצל את הימים הללו ולמלא אותם בתורה, ביראת שמיים, בעבודת המידות. כן, כן, תלמידי רבי עקיבא עם כל גדולתם מתו בימים הללו כי לא נהגו כבוד זה בזה. כל אחד להתחזק באהבת רעים, באחדות, להזיז הצידה כל מחלוקת וכל שנאת חינם. בעזרת השם, בזכות זה שאנחנו נהיה מאוחדים, גם בורא עולם מוציא אותנו מהצרה הנוראה הזאת של הנגיף הזה. בעזרת השם יתברך, כולנו נתחבר ונתאגד ויעשו כולם אגודה אחת לעשות צריכה בלבב שלם. נזכה בקרוב לגאולה שלמה. מי שגאל את אבותינו יגאלנו גאולת עולם במהרה בימינו. אמן ואמן. חג שמח, זכו שנים רבות, נעימות וטובות, הבנים והאבות, אמן כן יהי רצון.